סמסונג חושפת את סדרת הדגל גלקסי S21, ויש לנו הצצה מוקדמת. מה שאתם רואים כאן אלה מכשירי סמפל, זה לא המכשירים הרשמיים שאתם תקנו, אתם רואים יש להם מין סימן כזה. עכשיו לא אוכל לכם את הראש עם כל המידע הטכני, אם אתם רוצים יש לינק למטה, תראו שם בדיוק את העניינים. בואו נדבר על ההבדלים בין ה-S21 ל-S20, על כל הגרסאות. השינוי הכי גדול כאן זה הירידה ברמה. בגלל עליית המחירים המאוד צפויה של 21, סמסונג מכינה מראש, מורידה את הרמה וביחד עם זה את המחיר של המכשירים. במקום גימור מתכת וזכוכית לכל המכשירים, עכשיו הגב הוא מפלסטיק ב-S21 ו-21 פלוס. רק באולטרה יש את הגימור זכוכית המשוכלל. במקום מסך QHD פלוס, יש Full HD פלוס בשני הדגמים הפשוטים. רק באולטרה יש את ה-WQHD פלוס, אבל שם, לראשונה עבור סמסונג, המסך הזה עובד ב-120 הרץ, לפחות זה דינמי, אז עד 120 הרץ גם ברזולוציה המקסימלית, מה שלא קרה עד עכשיו, תמיד הייתם צריכים להוריד את הרזולוציה כדי להישאר ב-120 הרץ. ב-21 ו-21 פלוס הזום אופטי הוא כפול 3, ויש את הספייס זום הקשקוש הזה שהוא זום דיגיטלי כפול 30, וזהו, זה כל מה שזה. ב-S21 אולטרה זה זום אופטי כפול 3, ועוד עדשה, פריסקופ זום אופטי כפול 10. אז פה הזום חלל הזה הוא עד 100 כביכול, שוב, זה זום דיגיטלי. זום אופטי כפול 10 זה מגניב. אז למרות שהרזולוציה של המסך נמוכה יותר, הבהירות עלתה דרמטית. מדברים פה על בהירות C של 1300 ניט לשני הדגמים הראשונים, ועד 1500-1600 ניט לדגם של האולטרה. זה המון. עכשיו הסוללה כאן זה 4000, 4800 ו-5000 מיליאמפר. תראו, זה הבדל קטן בין ה-21 פלוס לאולטרה. ה-21 הרגיל והפלוס הם ממסך שטוח. אין שוליים כמורים. האולטרה כן עם שוליים כמורים. חבל, זה היה די מיותר, אבל כנראה שזה נותן לו את הלוק היותר יוקרתי. אחת השמועות שאנחנו כל הזמן שומעים זה שמבטלים את סדרת הנוט. בין השאר זה נראה מאוד הגיוני, כיוון שעכשיו ה-S21 אולטרה תומך בעץ סטיילוס, מה שלא קרה עד עכשיו. זה אומר שאתם יכולים לרכוש אותו בנפרד, הוא לא מגיע איתו, אין לו חריץ טעינה בפנים, צריך לקנות לו קייס בנפרד, או לא, תשים אותו בכיס, ואז אפשר להשתמש בעת על האולטרה ישירות. שנה חדשה ויש צ'יפ חדש, אקסינוס 2100, הם הכריזו עליו יותר מוקדם השבוע, הם מדברים על 30% יותר ביצועים במולטיקור, אנחנו נראה את זה במבחן. המכשיר שלנו פה הוא סמפל, אז אפילו לא טרחתי להריץ על הבדיקה, כיוון שהוא בהחלט לא סופי ולא מייצג, וזה סתם לעשות עוול ולעוות את המציאות. כן, אבל כל המכשירים האלה מגיעים עם תמיכה ב-5G, ישר מהם, לא יודע, אלה עשיתם חיסון, אז כבר גם לכם יש. אוקיי. ה-S21 הרגיל והפלוס מגיעים עם 128 או 256 ג'יגה, אין חריץ הרחבה מייקרו SD יותר, בוטל. מה שעוד אין, זה מטען. עכשיו, אתם אומרים, שרה, נו, אתה תעשה וידאו, אל תקנו את ה-S21. לא, אני לא אעשה, אבל אני אגיד לכם למה. כיוון שסמסונג כבר איזה שנתיים לפחות מספקת מטעני USB-C עם המכשירים שלהם. זה לא חדש אצלם. עכשיו, זה כן מרגיז שלא נותנים את המטען. היום אנחנו יודעים בדיוק למה. פשוט אפל הייתה הראשונה שעושה את זה. זה בגלל העלות המאוד גבוהה, בגלל המעבדים, בגלל שכל השוק השתנה, כל 21 הולכת להיות אקסטרה סופר דופר יקרה. אז הם מכינים את זה מראש, מורידים את העלויות, בגלל זה גם המחיר של המכשיר יהיה זול יותר, ומיד תשמעו אותו. אבל הם הורידו את המטען, אין יותר, כן יש תמיכה בטעינה אלחוטית 25 וואט, שזה די מהיר. הוא כן מגיע עם כבל USB-C ל-USB-C, שזה כבל בכללי שימושי, שאם יש לכם מכשיר מהשנתיים האחרונות של סמסונג, הוא כבר מוכן. שזה ההבדל הגדול מאפל, שכל המכשיר חוץ מהכי יקרים שלהם, רק הם הגיעו עם המטען USB-C. אז כמה זה עולה? קודם כל אתם יכולים להזמין כבר עכשיו, החל מיום חמישי, זה כרגע שאני מקליט את זה 14 בינואר, אפשר לקנות אותו. ב-4 בפברואר הוא כבר בחנויות. ה-S21 128 ג'יגה, 8 ג'יגה רם. המחיר המומלץ שלו זה 3,000 שקל, כבר ראיתי אותו ב-2,800. ה-S21 פלוס עם 256 ג'יגה, גם 8 ג'יגה רם, 3,800. תראו איזה הבדל, קפיצה ענקית של איזה 1,000 שקל. לא יודע אם זה משם משהו ששווה את הקפיצה הזאת. ה-S21 אולטרה עם 256 ג'יגה אחסון, 12 ג'יגה רם, 4,700, וואו, ו-512, 16 ג'יגה רם, 5,200. זה הרבה כסף. וואו. הייתי אומר, את האולטרה יכלו להביא אותו עם מטען. לא, נכון? מרגיש שיכלו להביא את המטען בדגם שעולה 5,200 שקל.
בכל מקרה, תודה לסמסונג שהשאירו לנו את המכשיר, הוא היה פה לשעה, היה פה איש שפשוט ישב באוטו וחיכה, נשבע לכם. כשהמכשיר יגיע לקראת פברואר, אנחנו נזכור אותו לעניין. בינתיים, אתם רוצים לראות, יש למטה לינק לכתבה המלאה, עם כל הפרטים המפורטים, אז לעוד סקירות חדשות והשורות, נער סלום סוסאפסקייב, כאן למטה.